שלום, אתם מאזינים למאמי, משפחות מתמודדות יחד. זהו פודקאסט המיועד למשפחות וחברים של מתמודדי נפש. מטרת הפודקאסט היא לשתף סיפורים וחוויות של מתמודדים והסובבים שלהם, על מנת שאחרים יוכלו להאזין, ללמוד ולהרגיש הזדהות. בפודקאסט ישנם סיפורים אישיים העלולים להכיל תכנים רגישים, ואנחנו ממליצים למאזינים שלנו לקחת זאת בחשבון. בפרק זה נפגוש את שלום, אבא של גילה, שיספר לנו על ההתמודדות עם אובדן ואובדנות. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר, שחר, מה שלומך? אני גם וטוב, ברוך השם. הגעתי לכאן היום בבוקר עם המון התרגשות לפגוש אותך. אני, למען האמת, אספר למאזינים שפגשתי את שלום כבר לפני כמה חודשים, כמעט שנה, באוניברסיטת בן גוריון, בסיטואציה מאוד מעניינת. ואני אשמח אם תספר לנו רגע מי אתה, מה שלומך, לאט לאט נצלול ככה לתוך הסיפור. השם שלי שלום המר, וזה מאוד מעניין שאת מתחילה את השיחה שלנו, כמו כל בן אדם, כל בוקר, שואלים מה שלומך. האמת היא שלפני 3.5 שנים הייתי עונה, הכל בסדר, מה שלומכם אתם? וממשיכים הלאה, ולא רואים אחד את השני עד סוף, עד מי יודע מה. אבל עכשיו השאלה מה שלומך זה משמעות מאוד מאוד עמוק, והאמת היא כשאנשים שואלים אותי את השאלה הזאת, אני אומר להם שזה ייקח לי הרבה זמן לענות. אנחנו צריכים לשבת לפחות 4 שעות כדי לענות לשאלה הזאת. והסיבה היא בגלל שלפני 3.5 שנים, הבת שלנו גילה, מגיל 18, התאבדה. מאז השאלה מה שלומך, יש לזה משמעות הרבה יותר כבד והרבה יותר משמעותי. וכמובן בגלל שאני מתמודד, המשפחה שלנו מתמודדים, והחיים שלנו נהיה אחרת לגמרי מאז שקרה לנו הטרגדיה, הקטסטרופה הכי גדולה שיכול לקרות כביכול לבן אדם בחיים שלו. סליחה שאני פתחתי ככה, אבל זה כבר מסביר הרבה ממה שאנחנו הולכים לדבר ואיפה אני נמצא בחיים שלנו. האמת שזה מסביר הרבה, ואני שמחה שפתחת ככה, כי זה, אם זאת התשובה שלך, אז זה מה שאני רוצה לשמוע, ואם אתה לא יכול לענות על מה שלומך, אז זה בסדר גמור גם לא לענות על זה. אני יכול לענות, אבל לא בתוך 30 דקות שיש לנו. אנחנו נשמור את זה לאחרי. אחרי זה תספר לי מה שלומך, אם תרצה. אז אם כבר צללנו ככה לעומק, על ההתחלה, אני אשמח אם תספר לנו קצת על הבת שלך, על גילה. גילי היא הבת הכי צעירה בתוך המשפחה, הכי קטנה בתוך המשפחה. מתוך כמה? 6 ילדים, 6 ילדים, ויש לנו ברוך השם 4 נכדים. דרך אגב, זה מאוד מעניין שדווקא היום דיברתי עם מישהו, כשמשפחות שכול מתמודדים, במיוחד שהם איבדו אחד מילדיהם, ואחד מהשאלות הכי עולות תמיד, זה כשמישהו שואל אותך כמה ילדים יש לך, איך אתה עונה. עכשיו, זו שאלה שלפני 3.5 שנים אני הייתי עונה לא רק בקלות, אלא בשמחה רבה. עכשיו זה הפך להיות שאלה עמוקה, שאלה קשה. ואני תמיד נוהג להגיד, יש לנו 6 ילדים, כשאחת מהם לא איתנו כרגע. יש לנו 2 חתנים וכלה אחת, זאת אומרת יש 3 מילדינו הם נשואים, הם ממש כמו הילדים שלנו ומרגישים ככה, וברוך השם יש לנו 4 נכדים. גילה הייתה בחורה מאוד מאוד מובילה בחברה, מאוד שמחה, מאוד שובבה גדולה, היא אהבתה לעשות כל מיני קונצים והיא מאוד מאוד חיבקה ואהבה את החיים. היא הייתה מטיילת בחוץ, הייתה מדריכה בבני עקיבא, ואפשר להגיד שבאמת היא הייתה המובילה בחברה שלה. כולם אהבו אותה, וגם כן היא הייתה טיפוסית, אישיות שאם אנשים היו פוגשים אותה, לא היו שוכחים אותה, זה ודאי. זאת אומרת, היא הייתה משאירה משהו מאוד מאוד עמוק על הזיכרון של אנשים.
כמובן השאלה היא שאנחנו ניכנס לזה, אני מתאר לעצמי, הסיבה שאני מדגיש את זה, זה בגלל שכשאנשים היו מסתכלים על משפחת המר, המשפחה שלנו, אנחנו משפחה, לא היינו משפחה שמתמודדים. אנחנו משפחה שלמה, משפחה שתורמת, משפחה של אידיאלים, משפחה שעלינו לארץ, כל הילדים שלנו נולדו בארץ. כולם, כמובן יש אתגרים פה ושם, אבל בדרך כלל משפחה שמחה, משפחה מאושרת שממשיכים, ותמיד חיפשנו את הדרכים איך אנחנו יכולים לעזור לאחרים, ואנחנו ציונים, ובאנו לחיות בארץ ולשרת בארץ ולתת למדינה. והנה משפחה שלמה, משפחה יחסית טובה, שבלי בעיות אפשר להגיד, אנחנו גם כן מתמודדים עם איבדון, עם בת שהתאבדה. וזה חשוב להדגיש בגלל שזה חשוב שאנשים יבינו שהבעיה הזאת של מחלות הנפש, בריאות הנפש, זה יכול להגיע לכל בן אדם. זה לא, כמו שאני אומר, אין בית אשר אין שם מת. זאת אומרת, כל אחד מתמודד בדרך שלו, אבל גילה עצמה, אם הייתי מתאר אותה לפני 1.5 שנה, לפני מותה, בחורה מאושרת, מקסימה, ממש בעניינים. אתה אומר 1.5 שנה. זאת אומרת ב1.5 שנה האחרונות כן קרה איזשהו שינוי? ודאי שכן. ודאי שכן. איך בעצם מנערה חייכנית, שמחה, מובילה, באמת כמו שתיארת, הגיעה למצב כזה? בעיקר גילה עברה טראומה, פגיעה מינית, שדרך אגב היום אומרים שיותר מ-80% של הטראומות נובעות מפגיעות מיניות, והיא גם כן שני דברים. קודם כל, היא לא הצליחה להוציא את הכאב, שזה מאוד מאוד חשוב. בטראומה זה מאוד חשוב גם לזהות אותו כמה שאפשר מהר קרוב לטראומה עצמו, וכמה שמזהים אותו יותר ומתמודדים איתו, יש אפשרות גם לטפל בו. כמה שזה נשאר וסוער בפנים, זה יותר קשה גם לזהות וגם לטפל. וגילה, היא הייתה, דרך אגב, זה מעניין, כי היא הייתה בחורה מאוד מאוד אקסטרנית, מאוד מאוד מוציאה החוצה. חוץ מדברים מאוד מאוד אישיים ומאוד מאוד פנימיים. זה היה קשה לה, ובמיוחד דבר כזה, כמובן, טראומה כזה, היה מאוד קשה לה להתמודד איתה, לדבר עליה, להוציא אותה החוצה, וגם לנו כהורים שלא לא התמודדנו עם דברים כאלו לפני כן, לא הבנו מספיק איך ומי הוא ומה, כמו שאומרים בעברית, באמת איך אפשר לעזור לה כמו שצריך. כמובן אנחנו היינו הורים שמאוד מאוד אוהבים ותומכים ומטפלים ובעניינים, אבל זה לא עוזר אם אתה לא מבין קצת מהרקע על בריאות הנפש ומה באמת עובר על הבן אדם ולמי לפנות ולאן לפנות. שזה משהו שבעצם למדת כתוצאה מכל הסיפור שהמשפחה שלכם עברה. כן, לא רק למדתי, לצערי הרב, דרך הכי קשה שאפשר בחיים, אלא עכשיו אני לקחתי על עצמי ועל עצמנו כמשימה ללמד אחרים, שלא יהיו משיח לפי תומו, שהם לא יהיו במצב שלא יודעים. הידע זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות לבני אדם. אז יש לך איזה שהם טיפים או ידע, משהו שאתה יכול לחלוק עם אנשים, לזהות מצב כזה, לפני שזה מגיע לאיזושהי נקודת קיצון. זאת אומרת, לדעת לתפוס את זה מראש. יש לך טיפים שאתה יכול לתת? ודאי. אז קודם כל, כשמדובר על נוער, שזה בריאות הנפש או מחלות הנפש עולים באופן הכי אגרסיבי, בגילאים של 16 עד 24, כשמדובר על נוער, בהתחלה זה יכול להיות קשה. בגלל שאם אני הייתי אומר לך, תשמע, בן אדם שסובל מדיכאון, אז הוא ישן עד 2 בצהריים, אז כל הורה יחזור הביתה ויגיד, כל הילדים שלי סובלים מדיכאון, כי זאת אומרת, אין הורה שלא מתמודד עם זה. אז זה לוקח קצת זמן לבשל או להתבשל, אבל יש
צריכים לראות שיש לפחות 5 או 6 סימנים לאורך לפחות שבועיים. אז מתחילים כבר, אני אומר העיקר זה שברגע שמתפרקים מבחינת שהם כבר לא מוצאים עצמם בתוך מסגרת שהיו רגילים בו, מסגרת שהיה נותן להם סיבה להמשיך או להתעורר כל יום, ברגע שהם נכנעים ואומרים אני כבר לא רוצה להיות חלק של מסגרת, אני לא רוצה להיות עם החברה, לא רוצה לצאת לטייל, לא רוצה ללכת לבית ספר, לא רוצה ללמוד בשביל הלימודים, לא רוצה ללכת לחוגים, כבר לא אכפת לי מהספורט או מכל מיני דברים שבדרך כלל נוער יכולים לאהוב, או אומנות וכן, זה כבר אומר דרשני, וחייבים לבדוק מה קורה, מה עובר עליך. עכשיו, השאלה שאת שאלה אותי בהתחלה, מה שלומך? בשביל בן אדם שסובל או בן אדם שעובר איזשהו אתגר או אתגרים שונים, השאלה הזאת יש משמעות עמוקה מאוד מאוד, משמעות מאוד מאוד חשוב. ואנחנו צריכים להסתכל על בן אדם שאנחנו חושדים או חושבים, או במקום העבודה שלנו, או בקולגות שלנו, או בבית ספר, או כמובן בבתים שלנו, ולראות אם האנשים מסביבנו, אם הם קצת שונים או מתחילים להתנהג שונים, כאילו ישנים יותר מדי, לא ישנים מספיק, לא יוצאים החוצה, כבר לא שמחים, מוזנחים מבחינת איך שהם נראים, לא שומרים על עצמם כל כך, צריכים לשאול מה שלומך, אבל מה שלומך הזאתי זה לא מה שלומך סתם כמו שאנחנו שואלים אחד את השני ברחוב, זה מה שלומך עם משמעות, אני דואג עליך, מה עובר עליך, מה קורה, זה לא סתם, אני צוחק עם הילדים שלי, אני מנסה להשתמש בסלנג הישראלי כל הזמן, מה אומר אחי, מה אומר אחותי, אני אוהב את זה, אבל מה אומר אחי פה, זה מה אומר אחי לא סתם, כן, זה מה אומר אחי באמת אכפת לי ממך, הם שואלים אותך למה אתה שואל, בגלל שאני רואה שבתקופה האחרונה נראה קצת אחרת, אני דואג עליך, אתה יכול לדבר איתי, אני רוצה לשמוע, אני פה בשבילך. אבל אם הבן אדם אומר שאני פה בשבילך, הוא צריך באמת להיות שם. הוא לא יכול להיות חצי הדרך, בגלל שאתה יכול להפוך להיות ה-lifeline, זאת אומרת, נקודת החיים בשבילו. וצריכים לשאול, צריכים לדרוש. השאלות האלו, אני תמיד מזכיר לאנשים, הם יכולים להיות ההבדל בין חיים למוות. כן. האמת שאלה דברים מאוד חשובים לדעת, בשביל מי שלא מכיר את העולם הזה, אתה היום באמת למדת בדרך הקשה על העולם הזה, אז אתה יודע, וזה חשוב שגם אנשים שלא הגיעו לנקודה הזאת, גם כן ידעו איך להתמודד עם זה, ואיך לזהות באמת. הזיהוי הוא נראה לי קריטי מאוד בסיטואציות כאלה. אני כן אשמח לשאול אותך, איך אתה הרגשת... אני רק רוצה להגיד דבר אחד בקשר לזיהוי, כן. זה גם אנשים חייבים להבין זמן. הזמן זה החיים או המוות. בן אדם שאין לו סיבה לקום כל בוקר, או שהוא שוכח אותם, הזמן זה מושך אותו למטה, והזמן זה קריטי מאוד. אז זה חשוב לנו להעריך את הזמן. בן אדם שסובל, הזמן שלו הולך הרבה יותר מהר מבן אדם רגיל. והזמן שלהם, הם רואים את זה אחרת, בגלל שבסך הכל, כל היום, הם לא מובילים, הם לא עושים, הם לא אקטיביים. הם עוצרים, הם יושבים, הם חושבים, הם מתעמקים. הזמן שלהם מאוד מאוד כבד. אז יום אחד בשבילם, זה פי 3, כן, מיום אחד שלנו. הבנת את זה מאוד מאוד חשוב לדעת שהזמן זה חיים. סליחה שאני ניתקתי אותך. לא, זה בסדר גמור. את רצית לשאול אותי משהו. אני שמחה שאתה מוסיף. כן, האמת שאני רציתי לשאול אותך, איך אתה הרגשת בשנה וחצי האחרונות, כשכבר ראית שהבת שלך לא כתמול שלשום, והצלחת כבר לשים לב, איך אתה הרגשת? הרי אתה אבא שלה ואתה אוהב אותה. ואתם משפחה יחסית מתפקדת וטובה, וכמו שאמרת מקודם, ואיך אתה מרגיש בסיטואציה כזו? יש הרבה הרגשות. ההרגשה הראשונה זה אחריות.
אתה מרגיש אחראי על הילד שלך, אתה אוהב אותם, אתה תעשה הכל כדי להציל אותם. אבל זה חשוב לי גם כן להגיד למען האמת, שלא הבנתי את הכאב שלה כמו שהבנתי יותר לאחר המוות שלה. זאת אומרת, עכשיו שאני מבין יותר, מתעמק, מעביר מסרים, מעביר סמינרים, הרצאות על מחלות הנפש, על בריאות הנפש ועל התאבדות, חשוב להגיד את המילה הזאתי, כי אנשים לא אומרים את זה מספיק. עצם זה שאני מעביר את הדברים האלו, עכשיו אני מבין את עומק הכאב שלה, הצער שלה הרבה יותר טוב, אם אפשר להגיד את זה, ממה שלא הבנתי אז. כמובן הבנתי שהיא נמצאת בקריזה או במקום, במצוקה, אבל לא הבנתי עד כדי כך, בגלל שצריכים להבין משהו. אנחנו, אני ואשתי, אף פעם לא נכנס לראש שלנו המילה התאבדות, אובדנות, אף פעם. מי מאמין שילד שלנו היה חושב או שוקל את האפשרות לקחת את חייהם? קודם כל, הכוח, הערך הכי חזק שיש בתוכנו זה ערך החיים. אנחנו אנשים שיש לנו המון הישרדות. זאת אומרת, למשל, אם יש לך פצע באצבע, אז זה מדהים איך שתוך כמה ימים זה מתחיל, איך אומרים, להחלים? כן. כן, להחלים. זה משהו, זה נס, זה משהו מדהים. זה אותו דבר עם הצער בפנים. זאת אומרת, יש לנו אפשרות להגיד, אני אתגבר על זה, אני אמשיך הלאה, מחר זה עוד יום. אנשים שסובלים וחושבים מחשבות אובדניות, אין להם את האפשרות הזאת, אבל אנחנו לא מבינים את זה. אני ודאי לא הבנתי את זה מספיק. ובגלל שמי היה מאמין, אתה חושב שאנחנו נתגבר על זה, נצעוד קדימה, כמובן אנחנו פה בשביל תמיכה ועזרה, מביאים אותה לתרפיה, לטיפולים וזה, אבל אתה לא מאמין שהיא באמת חושבת על, אבל זה באמת ככה. אנשים שסובלים, במיוחד נוער, שאין להם את האפשרות לראות מחר, ושיש להם מה שנקרא אימפולסיביות, שהם לא שוקלים מספיק, שמה שיכול לקרוא עכשיו ומה שאני הולך לעשות זה finite, כן? כאילו זה הסוף, והם לא מבינים את המשמעות הזה, אז הם באמת מסוגלים לעשות את זה, וזה חשוב לנו לדעת. אז יש תחושות, את שואלת אותי מה התחושות שלי היה, תחושות של אני אחראי, אני רוצה להציל אותה, לעזור לה כמובן, אבל חוסר תחושות של הבנה עמוקה על הצער שלה. דרך אגב, זה מאוד כואב לי עד היום הזה כמובן. לפעמים אני בוכה כשאני חושב על הצער שלה עכשיו. גם הרגשות, כמובן, אז האחריות, וגם היום גם אחראי על ההתאבדות שלה, על המוות שלה. זה הסיבה שאני מתעסק במה שאני מתעסק, לא כדי לקבל, אף אחד שאיבד את ילדיו לא עושה דברים כדי להגביר להראות את היופי שלו ואת הכוח שלו לא, הוא עושה את זה בגלל שהוא לא רוצה חלילה שזה יקרה לאחרים. וכמה שאני יכול להביא את המודעות, את התחושות, את ההבנה, את העומק של מה שקרה עם גילי לאחרים, זה הדרך היחיד שאני חושב שאני יכול להגיב, אם יש כזה דבר. כן, האמת שאני ממש אשמח שנדבר על מה שאתה עושה היום, אבל לפני זה, כן. מעניין אותי לדעת איך המשפחה, כמשפחה, כתא משפחתי, התמודדה בעצם אחרי המוות של גילה. זה שאלה שצריכים לשאול כל אחד ואחד במשפחה. הסיבה שאני אומר את זה, זה כמובן כל אחד היו בטראומה ונזרקים לכל מיני כיוונים שונים, אבל בעניין של שכול אין כללים. כל אחד מתמודד בדרך שלו. ויש שמתמודדים ככה ויש שמתמודדים ככה. הקושי בתוך הנישואין, בתוך הזוגיות, בשביל
זוג שמתמודדים מול השכול, זה שייתכן מאוד שכל אחד מתמודד בדרך שלו ואחד לא מבין את השני. וחייבים לתת כל אחד את הספייס, את המקום שלו. אז יש לי ילדים שבכו המון, שעברו טראומות, אחת שנכנסת להפרעות אכילה, אחד שרק השנה לאחר 3.5 שנים הוא נכנס לטראומה רציני מאוד בגלל שהוא התמודד הרבה, ויש אחרים שהתמודדו יותר, מפנינים את זה יותר, ולקחו את זה למקום שאני חייב לשמוח, אני חייב להעריך את החיים. זה תגובה שלו, כאילו כל אחד בדרך שלו, וחייבים לכבד אחד את השני. אבל אין ספק שזה זורק את המשפחה למצב של כאוס. וזה יכול להיות, יש בזה פוטנציאל אדיר לפרק, לשבור ולשלוח את כל אחד לדרך לכיוונים שלהם. ברוך השם, המשפחה שלנו, אנחנו מאוד קרובים אחד לשני, וגם, אני רוצה להגיד שזה, אני חושב שזה עוזר הרבה, אנחנו אנשים מאוד פתוחים. אנחנו מדברים הרבה אחד עם השני. תמיד היה ככה, גם לפני המוות של גילה, וזה מאוד מאוד חשוב, לדעתי. אבל לא כולם מסוגלים לעשות את זה. אני יכול להגיד שאני תמיד מסביר למשל שני דברים. דבר ראשון, המילה שכול, הרב הירש מסביר ששכול נובע מהמילה מתוסכל, תסכול. בן אדם שמתמודד עם שכול הוא מתוסכל. הוא פשוט במצב של כאוס, הוא מבולבל, הוא לא יודע איך להגיב, מה להגיב, מי להגיב. כמו שאמרתי לך, שאלה פשוטה, כמה ילדים יש לך? אז ברוך השם, רוב האנשים, רוב העולם, אין להם בעיה לענות לזה. אבל בשבילי זה אתגר. כשאת שואל אותי מה שלומך, זה הפך להיות אתגרי. כן, זאת אומרת, מי היה מאמין ששאלה פשוטה כזאת, שכל אחד שואל אחד את השני, וכולם עונים שזה הפך להיות ממש קשה. אז זה מתוסכל מאוד. אני גם הסברתי השבוע למשל פרשת מטות מסעי. אז פרשת מסעי מספר לנו על כל הנסיעות של עם ישראל במדבר. ותמיד התורה מזמין את המקום, כן, היא עוברת על כל המקומות שלהם, ותמיד היא עוברת על מקום עם הקדמה, ויסעו, ומסיימת עם ויחנו, ואז ממשיכה לה, ויסעו, ויחנו, ויסעו, ויחנו. למה? האמת היא שזה מתאר את החיים שלנו. אנשים נוסעים, ויסעו. אנחנו תמיד רוצים להיות במצב של תנועה, אקטיבי, שאנחנו מרימים את עצמנו, תורמים, עושים, תוססים. אבל לפעמים החיים מושכת אותנו לויחנו, שאנחנו חונים, אנחנו תקועים, אנחנו עוצרים, אנחנו לא יודעים מה לעשות, איך להגיב, איך להמשיך הלאה. הטריק היא למצוא את הדרך לצאת מהויחנו לשוב ויסעו. ואני הסברתי למשפחה שלי השבוע אין ספק שהיה לנו הרבה מחנות, הרבה חונים, כן, הרבה ויחנו. כמובן הטרגדיה של המוות של גילי זרק אותנו למצב של עצירה. איך אנחנו ממשיכים? איך אנחנו נוסעים הלאה? איך אנחנו מתקדמים? לפני 4 שבועות נודע לנו נכדה. ואני סיפרתי להם שליבי, זה השם של ליבי רינה, דרך אגב רינה קשורה לגילה, שמחה, שבשביל זה קראו לה ככה. ליבי רינה נתנו לנו עוד סיבה ללכת מהויחנו לויסעו, להמשיך לנסוע קדימה. כמובן עם הזיכרונות, עם הקושי, עם התמודדות, אבל חשוב מאוד לנסוע, להמשיך למצוא סיבות ומטרות, סיבה לקום בבוקר ולהגיד בסדר, עם הכאב, עם הצער, עם הקושי, אני ממשיך לנסוע. במיוחד בשביל הילדים, בשביל המשפחה שלמה, אבל אין ספק שכולם מתמודדים. תשמע, זו הסתכלות יפה מאוד ואמיצה מאוד. אני לא במקום שאני יכולה להבין מה המשפחה שלך עברו. ברוך השם. ברוך השם. אבל זו דרך מאוד יפה, כאילו, זה יפה לשמוע את זה מהצד. גם אנשים בבית לא יראו אותך, אבל אני רואה אותך, ואני רואה
את הכוונה שלך מאחורי המילים, וזה מרגש. אני אשמח שתספר לנו על מה שאתה עושה היום. אני בעצם פגשתי אותך, אני אספר קצת למאזינים, אני פגשתי את שלום, הוא הביא לי עוגיה. עוגיה עם שהיא עטופה, והסביר לי שאני לא אמורה לאכול את העוגיה, אני אמורה להביא אותה למישהו אחר כדי לשמח אותו. ואני ממש זכרתי את זה, אני גם זוכרת למי הבאתי את העוגיה, וזה מצחיק, כי הוא לא רצה, אז הוא הביא אותה למישהו אחר, זה כזה... גם זה בסדר. כן, לא, זה המשיך הלאה, זה שימח כמה אנשים. זה רק דבר אחד שימח כמה אנשים, שזה באמת מראה כמו שאמרת מקודם, גילה, זה שמחה, זה כן, זה העביר משהו, ואני זוכרת שישבנו ודיברנו, והיה לי מאוד מעניין, ואני אשמח שתספר על מה שאתה עושה. כן, בסדר, ודאי. אז מה שאת מזכירה זה יום אחד שאנחנו עושים, קוראים לזה יום חיוך מעורר שמחה. חיוך מעורר שיחה. אז אני אספר לך מההתחלה. ממש 3 ימים לאחר האבל שלנו, השבעה, שלא חלמתי שאני יושב באבילות עם שאר הילדים שלי, 3 ימים אחרי השבעה אני כבר יצאתי החוצה. אני מרצה, הייתי מרצה בצבא הרבה שנים, גם מרצה מעולה, אפשר להגיד, סליחה שאני אומר את זה, אבל אני יודע איך להרצות. אני גם מלמד אחרים איך להרצות, כן? למדתי את תורת הנאום באוניברסיטה. אז יש לנו מה שנקרא... שומעים את הדיבור שלך. שומעים את זה? יופי, בסדר, אז לפחות זה ישתלם. אבל יש לי מה שנקרא באנגלית, a gift of the gab, זאת אומרת, אני יודע איך לדבר. אז אני הרגשתי צורך, אני גם בן אדם מאוד אמין ומאוד אמיתי, אז תמיד אני מחפש משמעות להרצאות שלי. אני הייתי מרצה בהרבה מקומות על יהדות, אבל יהדות שלנו, יהדות שמחבקת, יהדות שמקובלת לכולם. כל אחד בדרך שלו, בלי כפייה דתית. זה היה המטרה של המקום משותף, זה היה ארגון שאני הקמתי לפני 10 שנים. ואנחנו בעיקרון היינו מגיעים לצבא וגם במכינות קדם צבאיות הרבה. כשגילה נפטרה 3 ימים לאחר השבעה, אני כבר התחלתי לצאת החוצה והתחלתי להעביר הרצאות על בריאות הנפש ומניעת התאבדות. וראיתי כל כך הרבה אנשים סובלים. לא רק אלו שסובלים, משפחות שהן מבולבלות, אם אפשר להגיד, מתוסכלות, כי באמת הם לא יודעים איך לתת מענה, כן? הם נמצאים בתוך הכאוס הזה, כן? בתוך הסבב הזה, שלא יודעים איך לעשות, מה לעשות, למי לפנות, איך לעשות סדר. והסיבה היא בגלל שאתה נמצא במצב של פאניקה. איך אני יכול לעזור, איך אני יכול להציל את הילד שלי, או את הקרוב משפחה, או את החבר שלי. מה אני אמור לעשות? זה מאוד קשה. אז התחלתי ללמוד את זה יותר, לאחר שראיתי כל כך הרבה אנשים, או שהם בעצמם במצוקה, או שהמשפחות שלהם מתמודדים עם מישהו במצוקה, ואמרתי, וואו, זה ה-calling, זה ה-mission, זה המשימה שלי. לעילוי נשמת גילי, אני חייב להביא ידע, חינוך, סדר לאנשים שיבינו. אני לא מטפל בשום פנים ואופן, אני לא פסיכולוג, למדתי פסיכולוגיה כתואר ראשון, אבל זה לא... אבל אני הרגשתי צורך שאני צריך להעביר ידע. והפכתי להיות מה שנקרא mental health educator, instructor, שאני יכול דרך אוסטרליה ודרך כל מיני מקומות, שאני יכול להוביל ולהעביר קורסים שונים, סמינרים שונים, אפילו סדנאות שונות, על בריאות הנפש, על התאבדות, שזה חשוב להזכיר את זה בגלל שאנשים לא משתמשים בזה מספיק, כולל אנשי מקצוע. התאבדות, אובדנות, זה סימפטום של בריאות נפש. זה לא מחלות נפש עצמו, זה סימפטום שנמצא בתוך הרבה מחלות נפש. וחייבים לדבר על זה. כמה שאנחנו מדברים על זה, כמה שאנחנו מביאים ידע על זה, כמה שאנחנו נכנסים לדיאלוגים על זה, זה כמה שאנחנו יכולים להפחית, להוריד את המספרים של אובדנות. אז איפה אתה עושה את זה? איפה אתה... אז זהו, אז אני הקמתי עמותה,
ארגון שלנו שקוראים לזה דרכה של גילה, גילה's way, ואנחנו מעבירים בעיקרון פה בארץ, כמעט הכל בעברית, אם אפשר להאמין את זה בעברית שלי, ואנחנו מעבירים סמינרים, סדנאות, הרצאות על, אחד מהם קוראים לזה דרכה של גילה, שמספר את הסיפור של גילה, ולא רק הסיפור שלה, לא רק, כמו שאני מסביר לאנשים, לא רק להכיר אותה, אלא להכיר את עצמנו. להבין את הסימנים, מה עובר על בן אדם שסובל. אמת שביתי לימדה אותי, זה הרצאה על אמפתיה, על kindness, סימפתיה. איך השאלה הזאת של מה נשמע, מה קורה אחי, יכול להיות משמעותי ביותר. יש לנו סמינרים, יש לנו סמינר, קוראים לזה סמינר הצלות נפשות, כן? שזה סמינר מיועד לנוער, מבני 16 עד 22, כדי ללמד אותם באופן אינטראקטיבי, מה זה בן אדם שסובל מבריאות הנפש? איך אני צריך להגיב לו? איך אני יכול לעזור לו? מה לשאול? מה לא לשאול? מה הם הסימנים של אובדנות שהם חייבים לזהות? וזה מאוד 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 חשוב, ואני רואה שיש המון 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 אנשים שלא, אני לא יודע אם הם רוצים לשמוע, אבל הם מרגישים צורך לשמוע וללמוד יותר. השנה, בשנה האחרונה, אנחנו העברנו יותר מ-298 הרצאות, רק בשנה. זאת אומרת, הרצאות או סדנאות או סמינרים, רק בשנה, זה פשוט מדהים. ואני תמיד מסביר לאנשים, אני הייתי רוצה שאנחנו לא יהיה בביזנס, כי זה ביזנס לא טוב. זה כאילו, זה ביזנס מאוד חשוב, אבל הלוואי שלא היינו צריכים אותנו, כן? אבל כל עוד שצריכים אותנו, כביכול, אנחנו פה, ואנחנו חייבים לעילוי נשמת גילה, להעביר את המסרים האלו, ללמד לאנשים שהם יבינו, שהם יפנימו, שהם לפחות ייכנסו לדיאלוגים. עוד דבר שאנחנו עושים מאוד מאוד חשוב בעמותה, בדרכה של גילה, זה מה שנקרא, אני קורא לזה N2S, Navigation to Salvation, הכוונה להצלה. זה לא, אנחנו אף פעם לא מדברים עם האנשים עצמם שמתמודדים, אלא עם המשפחות הקשורות או החברים הקשורים לאלו שמתמודדים, לעזור להם להבין איך להביא אותו בן אדם לצד הראשון. כי זה מאוד קשה. להגיע לצד הראשון באופן מסודר ובכובד ראש ולתכנן, זה הבעיה. זה הקושי, בזה מתמודדים. ואנחנו מנסים לעשות סדר, ליישב אותם, לעזור להם, בואו נחשוב על האופציות, בואו נחשוב איפה הוא נמצא, במה הוא מתמודד, ואז להביא אותם לפחות לצעד הראשון, שהם יכולים משם, רחמנא ליצלן, להגיע למקום יותר טוב. או לעזור לבן אדם להגיע למקום יותר טוב. איפה אפשר למצוא אתכם? נגיד מישהו עכשיו יושב בבית ושומע אותנו, והוא אומר, אוקיי, אני צריך ללכת להכוונה הזאת. איך הוא יכול למצוא אותך? אתר אינטרנט, האתר שלנו www.gilazway.com gilaway.com Gilaz Way. אפשר גם, זה גם בעברית, גם באנגלית, דרכה של גילה, וזה הכי טוב, זה הכי פשוט. מיד כשהם נכנסים לאתר, יש, איך קוראים לזה, פופ-אפ? קופסה איך אומרים את זה בעברית? כן, כזה חלון שקופץ. חלון שקופץ, ככה קוראים לזה? אוקיי, בסדר, אולי זה לא מתאים. אבל חלון שקופץ, ושואלים אם אתה רוצה לנווט, או שאנחנו נעזור לכם בניווט, אז אפשר לחתום פה. אם לא, אז ממשיכים הלאה לכל התוכניות שלנו, כל הסמינרים שלנו. אנחנו מעבירים עכשיו הרצאות בצבא, כמו שהזכרתי, גם במכינות קדם צבאיות בכל רחבי הארץ. העברנו עכשיו למשרד החינוך, לאנשי צוות, לשירות לאומי, אנחנו גם באוניברסיטאות. מה שאתם חוויתם זה יום חיוך מעורר שיחה, שאנחנו באים לקמפוסים של האוניברסיטה ועושים, שכחתי את איך אומרים לזה? אקזיביט.
תצוגה, כן. עם כל מיני קאפות שמספרים את הסיפור של גילה, ואנשים יכולים לקרוא על זה, אבל גם לקרוא איך אפשר לעזור לחבר, כי בגילאים של אוניברסיטה זה נורא חשוב. ואז הם באים אלינו, אנחנו עומדים שם, מסתובבים, מדברים, משוחחים, כמו שאני עשיתי איתך שחר, והם גם לוקחים משהו להביא לחבר שבמצוקה. זאת אומרת, יש פה CTA, Call to Action, שהם לא רק שומעים ולא רק לומדים ולא רק מדברים, אלא גם עושים. הכנס שאנחנו ניהלנו בכנסת לפני 1.5 חודשים בערך, 3 חודשים, היו קוראים לזה משיחה לעשייה. שיח על אובדנות מונע אובדנות. כמה שאנחנו מדברים, זה גורם לעשייה. וזה נורא חשוב שאנחנו נבין את זה. אז אנחנו נבוא לכל מקום, אנשים יכולים לפנות אלינו, ואנחנו שם. זה ממש משמח לשמוע, ואני מקווה שבאמת מי שצריך ככה ידע לפנות אליך ולקבל את העזרה הזאת שצריך. אנחנו ככה לקראת סיום, אני כן רוצה להזמין אותך, אם יש עוד משהו שחשוב לך לומר, שאתה רוצה להגיד, אז יש לך את הזמן לזה. אתה מוזמן להוסיף. תודה. כן, יש לי דבר אחד חשוב והכי חשוב להגיד. וזה ככה, אנשים חייבים להבין, רוב האנשים שמתאבדים לא רוצים למות. הם רוצים לחיות, אבל הם לא יודעים וחסר להם תקווה או סיבה להמשיך לחיות. הווה אומר שאם אנחנו נותנים להם איזשהו פיסת תקווה או איזשהו פיסת אור של תקווה, אנחנו בהחלט מסוגלים להציל את חייהם. ואני ראיתי את זה, ואנחנו עשינו את זה. במיוחד עם נוער, זה ודאי, אבל עם כל בני אדם. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו מטפלים, זה ודאי שלא. אבל באותו רגע, הרגע של אמת, כביכול אפשר לקרוא לזה ככה, שהם, ואנשים תמיד זורקים סימנים שונים, בשביל להזיק ולהגיד, תצילו אותי, תעזרו לי, אני רוצה לחיות. בזה, אם אנחנו לומדים על זה ומבינים את זה, אנחנו מסוגלים להציל את חייהם. אז אני מבקש, חבר'ה, לעורר שיחה, לדבר, להוציא החוצה, וכמה שאנחנו עושים את זה, אנחנו מסוגלים להיות חלק של הצלת חיים. תודה רבה. זה היה מאוד חשוב, והיה לי מאוד מעניין לשבת איתך כאן לשיחה. אני יוצא לי להיות בשיחות כאלה יחסית הרבה, ואתה ממש מעורר השראה. היה לי ממש כאילו, רק ישבתי והקשבתי. תודה רבה על כל מה שאמרת. אני בטוחה שזה גם יעזור להרבה אנשים אחרים, ואני מקווה שזה יגיע למי שצריך. והיה ממש נעים להכיר. אמן. תודה רבה שחר, גם לי היה. תודה. בשורות טובות. בפרק זה דיברנו עם שלום, ששיתף אותנו בניסיונו וסיפורו, ונתן לנו טיפים ודרכי פעולה במקרים של אובדנות. תודה רבה לכל המאזינים והמאזינות שלנו שהייתם איתנו בפרק. אנחנו רוצים לשמוע גם אתכם. מוזמנים לכתוב את דעתכם ומה אתם לקחתם מהפרק בתגובות. תעקבו אחרינו באינסטגרם, בפייסבוק ובטיק טוק. אתרים נוספים, העשרה ומידע כללי נוסף ניתן למצוא באתר שלנו www.mamipod.com. חשוב להזכיר שאנחנו מיזם חברתי ולא מחליפים אנשי מקצוע. נתראה כמובן בפרק הבא.